מודה שהמראה שלה בלבל אותי בתחילה. כמי שנחשבת למטאור באומנויות לחימה, היא נראתה לי עדינה משהו. עד שהתחילה להרביץ. תגידי, למה את צריכה את כל המכות האלה? אני לא יכולה להסביר את זה, אבל זה כמו אש כזאת שבוערת פה. אתה מרגיש את זה לאורך כל הזמן, אתה מתרגש מכל אימון. לפני כל אימון יש לך את ההתרגשות שאני הולכת לאימון, זה לא מפסיק עד היום, כבר 3.5 שנים וזה לא הפסיק עד היום. יוליה סקצ'ו היא כיום ההבטחה החזקה ביותר לייצוג ישראלי נשי באומנויות לחימה. היא התחילה בגיל 14 כשהייתה יחידה בקבוצה של בנים וניצחה את כולם. מאז היא ממשיכה בדהירה מעוררת השראה ואוספת הישגים מרשימים באומנויות לחימה שונות. קרב מגע, אגרוף, טקוונדו, קארטה, ג'יו ג'יצו ובעיקר קיקבוקס. מי שזיהה את הפוטנציאל והאנרגיה המתפרצת הזאת הוא המאמן שלה מיכאל בריטבסקי. הגיעה בחורה קטנה בגיל 15, אבל חרוצה שבאמת, בשלוש שנים האחרונים היא לא פספסה נראה לי אימון אחד, עם כל הכאבים, עם פציעות, עם פנסים מתחת לעיניים. כדאי להשקיע בה. כן. זה לא רק כדאי להשקיע בכל ילד, אבל פה אתה גם מקבל תמורה ענקית בהשקעה, בזיעה, בזה שהיא לא מבטלת, אתה רואה את זה, שזה חשוב לגבול כמו שזה חשוב לך. ישר אחרי בית ספר אני נוסעת עם התיק הגדול שלי של האימונים, אני נוסעת לאימון, לרוב אני מגיעה הביתה בסביבות 10-11 בלילה, וכך זה עושה כל יום, מתעוררת בית ספר אימון, מתעוררת בית ספר אימון. תוצאות ותארים לא איחרו לבוא. בקרב אליפות העולם שנערך בהונגריה נאבקה יוליה בלוחמת שגבוהה ממנה בראש ושוקלת הרבה ממנה. ממש שתי קטגוריות מעל. ובכל זאת, ניצחנו יתרון של 12 נקודות, פירקנו את המכות. זכיתי מקום ראשון בגביע העולם, כל מיני תחרויות בארץ, אלופת ישראל פעמיים, והייתי מקום שלישי באליפות עולם. ענף הקיקבוקס אינו אולימפי ולא זוכה לתקצוב ממשלתי. בכל תחרות נאלצים מיכאל ויוליה לממן את הוצאות ההשתתפות בעצמם. אבל בעזרת הבהרה הפנימית שלה והאמונה שלו, דבר לא עוצר אותם. כל דבר שעסקתי היום זה הכל מעבודה קשה, שום דבר לא עסקתי בבום. זה הכל, לא ידעתי כלום פשוט, אבל אהבתי את זה. כל כך מיכאל האמין בי, אני האמנתי בו. למרות ההשקעה המרובה וההישגים המרשימים, יוליה חוששת שזה לא יספיק לה כדי להיות בצבא ספורטאית מצטיינת. אומרים שהקריטריונים שלי לא מספיקים. מה אתה אומר? שיש להם קריטריונים מסוימים שהם בודקים אם אתה מתאים להיות ספורטאי מצטיין או לא, ואצלי התחרויות שאני זכיתי בהם הם מתברר לא של רייטינג מסוים, ומה שנחשב אצלי זה המקום השלישי באליפות העולם. בעוד כמה חודשים תתגייס, ובכדי להיות ספורטאית מצטיינת היא זקוקה להמלצה של האיגוד המקצועי שלה. כרגע יש קשיים בכך. כל יום השקעתי ואני בניתי לעצמי את הדרך הזאת, ואם עכשיו אני לא אקבל את הספורטאי מצטיין זה פשוט ייפול לטמיון, פשוט לא יהיה לי את זה, וזה יכול פשוט לקטוע לי שנתיים. עד הגיוס היא משתתפת בתחרויות חדשות. עכשיו גם מלאו לה 18 שנים, והיא רשאית להשתתף באליפות בזירה חדשה. 30 למרץ, כולם מגיעים לכאן לנוקאוט, לעודד את התקווה הישראלית. יוליה, אליפות עולם כנור. ליוליה זו התנסות ראשונה ב-MMA, לחימה משולבת, ולשם כך היא לומדת להכיר מכשיר חדש. מתקן אימון שמדמה את הסחרחורת שחשים אחרי מכת נוקאוט בזמן קרב. צריך להתעשת במהירות, לא לאבד פוקוס ולהמשיך להילחם. תפור עליה. ה-MMA, Mixed Martial Art, הוא שמו של ענף תחרותי המשלב אומנויות לחימה שונות.
אגרוף תאילנדי, היאבקות וג'יו ג'יצו. צריך להיות סופרמן, וצריך להיות חכם כמו בשחמט ומהר כמו ורץ עם 100 מטר, וצריך להיות גמיש, וצריך להיות טכניקן ולשלב את כל אמנות הלחימה, אבל כל מהלך יש 7 מהלכי נגד. אוקיי. Okay. זה ספורט הכי מתפתח ומאוד חכמה. בזירה הזאת ששונה במבנה המתומן שלה מזירת אגרוף רגילה, מותר כמעט הכל. צריך להכניע את היריב, וכל טכניקה לוקחת. וזה בלי מגינים. מה עם חברים? אני מנסה, חבר? אני... לא. אני אצטרך להשקיע לזה זמן שאין לי, ובינתיים אני ככה ממוקדת במטרות שלי. בעתיד יש זמן. גם לחבר, אבל בעתיד. עכשיו היא מקווה לתשובה חיובית שיקירו בה כספורטאית מצטיינת. שיתנו לי את האפשרות להמשיך ולייצג את מדינת ישראל. אני משקיעה לזה הרבה, ואני באמת חושבת שזה משמעותי להרים דגל ישראל בחול, שאפשרו לי להיות ספורטאית מצטיינת. כמו בשאר הקרבות שניצחה בהם, גם הפעם היא לא מתכוונת להפסיד. תסלחו עליה.